היי, שלום חברים, כאן יואב אופס מקוקי בייט. אנחנו עובדים על משחק וויד טריומפ ואני אראה לכם את הפיצ'ר החדש שאני עובד עליו. אוקיי, אז הפיצ'ר החדש זה בעצם מה שרואים על המסך, את כל החלק של המיסט הזה, המיסט שזז טיפה על המסך. המיסט הזה נקרא ווליומטיק מיסט, והוא נקרא ככה כי יש לו ווליום. בואו נראה אותי משחק טיפה עם מערכים כדי שיראו את זה יותר, נקצין את זה. אז כמו שאתם רואים, למיסט הזה יש ממש ווליום על המסך וכו'. אז אני אסביר עליו איך עשיתי אותו. הוא מאוד מאוד פשוט. אני רק אגיד שלקחתי אותו מסרטון שראיתי באנריל, שנקרא Unreal VFX for Games Brute Force Volumetric משהו, Gases, Ground and Fog. בואו נראה איזה יופי זה באנריל, שעושים את זה בצבעים הנכונים. מקסים. תן איזה כבוד שנייה. אוקיי. זה מזה. יופי. שתגע. טוב, אז מה הטכניקה פה? איך בעצם אנחנו מגיעים לווליומטיק מיסט? הטכניקה היא די פשוטה. אני אקח את הקווד הזה, אוקיי? שרואים פה. ומה שקורה בעצם, אני אראה אותו פה בשיידר גרף הזה, מה שיקרה זה שאנחנו נבנה את זה בשכבות. אנחנו כאילו ניקח את הקווד הזה ונעשה עוד שכבה מעליו, עוד שכבה מעליו, עוד שכבה מעליו, ככה, כאשר כל שכבה היא צמצום של השכבה מעליה. איפה שיש יותר לבן יישאר מידע, ואיפה שיש יותר שחור יהיה פחות מידע. ככה בעצם יהיה לנו מין צורה שאם יש לנו איזה עיגול בהתחלה, אז זה הופך למין כדור. בוא נגיד, רק הקצוות ירדו לאט לאט, וככל שאני אעלה שכבה שכבה אני אוריד יותר במידע עד שלא יישאר למעלה בכלל כלום. אתם תראו בהמשך. אוקיי, וככה אנחנו נעשה איזה סטקינג של 10 שכבות ונגיע לתוצאה מאוד מאוד יפה כמו שראיתם מקודם. אז בואו אני אראה את השיידר גרף, מאוד מאוד פשוט. יש לי כאן תמונה, אוקיי? יש לי פה, אני מוריד ממנה את התמונת הצבעים הרגילים שלה, אני שולח ישר לקלר. את האלפא, אני לוקח את הצבעים הרגילים שלה, ובעצם אני שולח אותם ישר לקלר, רק שאני מוריד מהם את ההייט, איזשהו משתנה הייט. אז בואו נראה עכשיו, אם אני אעשה פה עוד אחד, אתם יכולים לראות, אוקיי, שההבדל ביניהם זה אותו מטריאל. בואו נפתח פה את החלק הזה, רק שפה ההייט 0 וכאן ההייט יותר גבוה. ובואו נשכפל את זה עוד פעם. אם הייתי עושה עוד אחד מעל ומוריד את ההייט, כמובן זה יוריד לשתי, מעלה את ההייט יותר גבוה, אז זה מוריד. אני צריך לשכפל את המטריאל כדי שיהיה לכל אחד בנפרד. טוב, אני אעשה את זה. שכפלתי את המטריאל, שם את זה לשלישי, לשני אני הופך את זה ל-0.4, ובזה אני הופך את זה ל-0.8 לדוגמה, 0.6, ואז אפשר לראות בעצם שנוצר לנו ווליומטיק פוג של החלקים האלה, שכשאני דוחס אותם פחות או יותר ביחד, אז זה נראה כמו שהראיתי בהצגה יותר כמו של האנריל, זה נראה ממש טוב. טוב, עכשיו בעצם אני אחזור אולי לשיידר גרף שלי, אולי אני אסביר אותו יותר אגב, אם מישהו חושב שסטקינג 10 layers זה אולי פרפורמנס heavy, אז הוא טועה לגמרי. זה אולי הפוג הכי יעיל שאני מכיר, הוא מאוד מאוד מהיר, מה גם שיש כאן, אם אתה עושה משהו בשיידר גרף יש לך GPU instantiating, ושזה כל מש הוא פחות מ-900 ורטיקס הוא שכפול אחד של השני, וגם כן כאן אני העתקתי הכנתי מטריה לכל שכבה,
זה כמובן אני לא עושה באמת, אני עושה משהו שנקרא Material Property Block Override. Material Property זה בעצם משהו ששייך לרנדרר, ובו אני משנה קצת את הערכים, וזה אותו Material בכולם. אוקיי? אז בעצם Performance זה מאוד מאוד Performance. טוב, עכשיו בואו נסתכל קצת בקוד של זה. טיפה, בואו נראה אם יש פה איזה דברים שהייתי רוצה לעבור עליהם. טוב, אז הקוד של זה הוא ככה. יש לי כאן נויז, אוקיי? גרדיאנט נויז ועוד נויז שעוברים אחד על השני באיזשהו אוברלאפ. בואו אני אראה לכם את זה בסרטון של האנריל, זה יותר ברור. רגע. אוקיי, התוצאה של האוברלאפ, אתם רואים שזה יוצר כזה כמו עננות פה. טוב, אז יש לי אוברלאפ כזה, ובעצם פחות או יותר חוץ מהאוברלאפ הזה, שמושפע מההייט, שכל שכבה מורידה ממנו את הגובה, פרמטרים כדי לשלוט בזה ליופי, זה פחות או יותר זה. אצלי יש עוד תוספת קטנה, אבל היא קצת שונה בין HDRP ללא HDRP, שזה במקום להתייחס לקוואד הזה שאם הוא גדל יותר אז התוצאה גדולה יותר, אז כאן זה קצת יותר, העברתי את ה-UV ל-Word Space, אבל חוץ מזה זהו פחות או יותר. מי שיתעניין לעומק וירצה את הקוד שלי של השיידר גרף, אין שום בעיה, שידבר איתי בפרטי, אני מוכן לתת את זה, וזהו. עכשיו אני אראה לכם כמה דוגמאות לכאלה שעשיתי. טוב, זה נראה כנראה, זה די דומה. יש פה אחד שהוא מסוג אדפטיב, במקום שהוא קצת יותר חלק וקצת יותר אדפטיב. נראה לי הוא הכי מגניב. יש פה אחד שעומד טיפה יותר במקום, אפשר כזה יותר במקום. נראה שהספיד שלו מאוד איטי. נוצרים כאלה גושים במקום ונעלמים. ויש פה עוד איזה אחד, בוא נראה, עדין כזה. אפשר לראות, זהו פחות או יותר. תודה רבה.